מפרשת השבוע, פרשת שמיני, התורה מספרת על הקמת המשכן. משה רבנו מצווה את הארון להקריב קורבנות בפעם הראשונה מאז שבנו את המשכן. עכשיו חונכים את המשכן, עושים מסיבה, ואהרון נדרש להקריב קורבנות. הקורבנות שהוא נדרש להקריב, עגל לחטאת, לכפר על מעשה עגל שהיה לו חלק בו. קורבן עולה, קורבן שלמים ועוד קורבנות על העם ועל העם לכפר ולהתקרב להשם יתברך. אהרון מתמהמה ולא מקריב את הקורבנות. מוזר, אהרון היינו מצפים שהוא ירוץ, יזדרז ויתאמץ להקריב כמה שיותר מהר, לזכות במצווה, זרזים מקדימים למצוות. אבל משה רואה שהוא מתמהמה, ואומר לו עוד פעם, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך. ואז באמת אהרון ניגש ומקריב את הקורבנות. למה בהתחלה אהרון מתמהמה? למה הוא מתעכב? הייתי מצפה שירוץ מהר. מסביר המדרש שהמזבח היה דומה בעיניו כעגל. מסביר הרמב"ן, לא שהיה שם איזו צורה של עגל שרחפה באוויר, וזה היה הבעיה של אהרון. אלא אהרון, כיוון שהוא היה כל כך צדיק וכל כך שלם, ואין בידו שום חטא ושום עוון, חוץ מהחטא העגל. וגם שם, בחטא העגל, זה לא שהוא האמין בעגל ורצה בו, אלא הוא אסף את הזהב על מנת לעכב את חטא העגל. אבל על כל פנים, כיוון שהיה עליו להתנגד לדבר, והוא לא התנגד, היה בידו חלק באותו חטא. וכיוון שכך, הוא היה מבועל, אהרון היה מבועל מהחטא שיש בידיים שלו. והוא לא הרגיש שהוא נקי ושהוא ראוי, והוא שבמדרגה גבוהה מספיק, בשביל להקריב קורבנות בבית המקדש, במשכן. ולכן הוא נמנע עד שמשה אומר לו פעם שנייה להקריב קורבנות. ואז הוא ניגש ומקריב. מסביר הרמב"ן שבעצם כשמשה אומר לו בפעם השנייה ללכת ולהקריב קורבנות, הוא בעצם אומר לו, אתה עשית תשובה, אין לך מה להיבהל, הקדוש ברוך הוא ירצה את הקורבנות שלך, אתה סתם חושש. באמת, ואז באמת אהרון מקבל את התשובה הזאת והולך ומקריב קורבנות. נראה שבאמת בחשש הזה של אהרון, אנחנו יכולים להבין משהו שנוגע גם אלינו. גם אנחנו לפעמים יכולים להגיד, עשיתי עם איזה מעשה לא טוב, איזה עבירה, איזה דבר לא טוב או לא ראוי. ועכשיו אני מרגיש מי אני ומה אני, אולי איך אני יכול להתפלל, איך אני יכול לעמוד לפני השם, או מי אני שאני אעשה איזה מצווה, או יעשה איזה דבר טוב. הרי אני יודע מי אני יודע מה אני באמת. אז אני לא, אפילו אם עשיתי תשובה, אנחנו לא תמיד מצליחים להרגיש שאחרי התשובה אנחנו נקיים מעוונות ומפגמים. וזה בדיוק מה שמשה אומר לאהרון, אתה עשית תשובה? אז זהו, אתה תקין, אתה שלם, אתה צדיק. מי שעשה תשובה, השם מקבל את התשובה שלו. ולכן עכשיו אתה ראוי והגון להקריב קורבנות פעם ראשונה במזבח. אנחנו צריכים לומר את זה לעצמנו. אדם שעשה תשובה ומתחרט על מעשיו, ומקבל על עצמו לעתיד, באמת, לא לשוב לחטא עוד, השם מאמין בו. אנחנו צריכים להאמין, כמו שהשם מאמין בנו, גם אנחנו צריכים להאמין בעצמנו. השם קיבל את התשובה שלנו, שהשם רוצה במעשינו, והשם אוהב אותנו. יש לנו את האפשרות לעשות מצוות. ואפילו אם עוד לא חזרנו בתשובה שלמה, זה לא מעכב אותנו מלעשות מצווה נוספת, לעשות מצווה אחרת. עדיין, השם אוהב אותנו, השם רוצה בנו. וממילא, אם השם מאמין בנו, גם אנחנו צריכים להאמין בעצמנו, ביכולת שלנו להתקדם, להשתפר, להגיע רחוק, להיות אנשים טובים באמת. את השם שנזכה להאמין בהשם יתברך בשלמות, להאמין בעצמנו באמת, להאמין במה שהשם מאמין בנו, נזכות לגאולה שלמה. שבת שלום וברכה.